בינתיים נזכיר, רבותיי, המעלה של אמירת תיקון חצות. רבנו הארי עליו השלום כתב בספר שער הכוונות, מנהג טוב וכשר הוא שנוהגים בו, כך הוא כותב, כל מי שהוא בעל נפש. בעל נפש, הכוונה, אדם שדואג לעניינים הרוחניים. מה עושה הבעל נפש? שכל יום מימי בין המצרים, אחרי חצות היום, יושב על הארץ וקורא תיקון חצות. מה קורה? על נהרות בבל, מזמור לאסף, זכור השם מהיה לנו. ואחרי זה שתי קינות, וכותב שנוהגים לבכות בבכי תמרורים על חורבן בית המקדש. וצריך להבין מה העניין שיש צריך גם לשבת על הארץ, מביא גם שיש נוהגים לשים אפר במצחם במקום של תפילין, וכל זה. זה מועיל מאוד לנפש האדם שיהיה זך ונקי, וגם מוחה לעוונות. כך כתב גם בפרי עץ חיים, וכן מובא גם הרב משנת חסידים, זה היה רבנו עמנואל חייריקי, שם מקום דמו. כך כתב עם כל הסדר הזה, והרב חידה במורה באצבע כתב שכל העולמות למעלה מצטערים כל יום בחצות היום על החורבן לבוכים, ואין הדבר תלוי אלא בתשובה. ולמה עושים את זה אחרי חצות דווקא? רבנו הארי אומר, כיוון שהפסוק באיכה אומר, אוי לנו כי פנה היום כי נטו צילי ערב. כלומר, בית המקדש לא נחרב עד אחר הצהריים, שהשמש התחילה לפנות לצד מערב, זה היה הזמן שבו נחרב בית המקדש. ולכן ראוי בשעה הזאת להתאבל על החורבן. כך כתב גם הרמז, היה גדול בדורו. רבנו משה זכותה היה גדול בהלכה וגם בקבלה. העריך בזה מאוד, שיבח את המנהג הזה ואמר שראוי להרבות בבחייה, להרבות. והגאון החידה גם כן הביא את דבריו, בספרו שם הגדולים כותב הרב חידה, שכך היה מנהג בירושלים, הוא זוכר, הוא יליד ירושלים. הוא כותב שהיו מתאספים בכל בתי הכנסת, בחצות היו ממש. ואז היו באים, יושבים כולם, החכמים, יושבים על הארץ, ובוכים ומקוננים על חורבן בית המקדש. מה יש בסגולה של זה, רבותיי, שזה הרבה הרבה מעלות. הכל תלוי באמירת תיקון חצות. כמעט לא מצאנו דבר אחר שכל כך שיבחו אותו חכמי ישראל כמו אמירת תיקון חצות. הרב ראשית חוכמה, שהיה בזמן רבנו הארי, תלמיד יוסף טייצק, כתב בספרו שידע אדם, כשהוא אומר תיקון חצות, אם בלילה ואם ביום, בימים האלה, יש לו כוח לכפות את הסתרה אחרה. אז עכשיו מה שראיתם, אתם רואים כעת הגויים מתאספים עלינו, ובא זה הטוויל והביל שהיה שבוע שעבר פה, ואז כופה הסתרה אחרה, הוא אומר, הוא מכניע את הקליפות. כל מי שקם בחצות, אם בלילה ואם כעת בימים, ביום, ולא עוד אלא יהיה צדיק גדול. הוא ממשיך
על עצמו מחשבות קדושות. הרי ידוע כמה ספרי המוסר נלחמו וטרחו וכתבו שאדם, בפרט בשעת התפילה, בשעת לימוד תורה, שלא יבוא לו מחשבות אחרות, מחשבות זרות, או חלילה או חס ושלום, הרהורים אחרים. אז הסגולה לזה כותב שהאדם יקום בחצות, אם בחצות הלילה, אם בחצות היום, ויבכה על חורבן בית המקדש. אמנם אנחנו כעת בשנת השמיטה, בשנת השמיטה הובא בזוהר הקדוש, שכל השנה הזאת כולה, אין בכי בשמיים. שכן ידוע, פסוק אומר, קול ברמה נשמע, נהי בכי תמרורים, רחל מבכה על בניה. מתי זה? כל לילה בחצות, עולה רחל אמנו, ועולה בשמי מרומים, וצועקת ומבכה, כמו אמא שהילדים שלה לא עליכם מתו, ובוכה, עד שהקדוש ברוך הוא מנחם אותה, כך זה חוזר על עצמו כל לילה. אבל, אומר הזוהר, שנת השמיטה דומה קצת לשבת, ואז בלילה היא לא בוכה רחל. השנה הזאת היא לא בוכה. אבל ביום, בשלושה השבועות הללו, כן. חוץ מיום שישי, זה ערב שבת, וחוץ מערב ראש חודש, כ"ט בתמוז, גם כן לא, וגם א' באב, ראש חודש אב, אלה ימים שיש בהם קדושה, אז אין בכי. לכן לא עושים תיקון חצות. אבל לכל יום ויום, כן. כך כותבים גם הרב פרי האדמה ועוד, שהמנהג היה בירושלים, שהיו סוגרים את כל החנויות בחצות היום, ומתאספים באיזה רחבה מסוימת שם, בשוק, ויושבים ואומרים תיקון חצות. אני זוכר שהיו ילדים, היה בשוק מחנה יהודה, היה איזה יהודי אחד, צדיק, עובד שם, שכחתי את שמו, עליו השלום. היה מסתובב אצל כל הירקנים, וכל בעלי החנויות היו סוגרים ויושבים שם באיזה פינה, יש להם שם היה איזה סמטה, יש סמטה. שם היו מתפללים גם מנחה וערבית בכל יום. שם היו יושבים וקוראים תיקון חצות על הארץ, אנשים פועלים, עובדים, וגם אלה שבאו לשוק לקנות. יושבים איזה חצי שעה, ובוכים על חורבן בית המקדש. יש בזה מעלה גדולה מאוד, שמכניע את הקליפות, אתה יודע מה זה? כל הקליפות שקמים עלינו, מכניע אותם על ידי זה. לכן צריך להיזהר בזה מאוד, ולא עוד אלא שיהיה האדם צדיק גמור על ידי המעשים האלה במחשבות קדושות. השלה כתב, דע שכל מי שאומר תיקון חצות זוכה לכתר של המלך, יש לו בראשו, איפה זה בנשמה, וכל הבריות יראים ממנו. בריות הוא מתכוון גם מלאכים למעלה, גם אנשים, בכל שכן אנשים למטה, מקבלים ממנו פחד, והוא נקרא מבני היכל המלך. אלה הם דברי הזוהר למעשה. בהמשך נראה, זה גם דברי הזוהר. אז כך כותב, ולכן האדם מזהר מאוד מאוד, משתדל בכל כוחו כל יום לא לאבד, וגם אם לא יכול לשבת בארץ, או כגון שהוא בנסיעה וכדומה, השתדל לומר ולהוריד דמעות על חורבן בית המקדש, כי זה מכפר עוונות. אז כדאי, אנחנו עוד מעט מתקרבים בראש השנה, ולא יודעים מה יהיה, וכן יום הכיפורים, ואחרי זה ערב רב רוצים לעשות בחירות. אז בבקשה, להתעורר כעת בימים האלה, ויש לזה מעלה גדולה מאוד. אני אקרא לכם עוד משהו שראיתי היום בתנא דבי אליהו. תנא דבי אליהו רבה, פרק ו', כותב כך. כך אמר אליהו הנביא, מעיד אני עליי שמיים וארץ, שכל מי שעוסק בתורה, וכל חכם וחכם,
אשר הוא, תראו איזה לשון יש לו, מתענה על כבוד השם יתברך. רואה שלא מכבדים את השם יתברך ואת התורה שלו כמו שצריך. ורואה כבודם של ישראל שנרמס, מזר ישראל החכמים, וחס על כבוד ירושלים. תראו לכם, אנחנו צריכים לחשוב על זה. ירושלים, כמה כנסיות יש בה? קרוב ל-500 מסגדים, קרוב ל-300 כנסיות, בתי עבודה זרה, בתוך עיר ירושלים, עיר הקודש, יפה נוף, מסוס, תבל, קריית מלך רב, כל זה בעוונות שלנו. ויזכור את בית המקדש שהוא חרב, ועל הר ציון ששמם שואלים ילכו בו. ואז זוכר את כל זה, אומר אליהו הנביא, הוא מצפה גם לישועה. האיש הזה, הוא אומר, לא יצטרך לא חרב ולא חנית, לא רומח ולא סייף, אלא הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו יורד ושומר עליו מלפנים ומאחור. ולא מלאך ולא שרף ולא שליח, אלא הקדוש ברוך הוא בעצמו שומר עליו. למה? אומר, זה מבני ההיכל שלי ואוהב אותו, מנשק אותו על ראשו. מי שומע דבר כזה ומבטר, הקדוש ברוך הוא בעצמו שומר עלינו. אז אם אדם יש לו לב טהור וצועק וקורא לשם יתברך, הוא מצטער על החורבן ויושב ובוכה ואומר מה שאומר, לומד מה שלומד, הרי תקנו לנו להגיד על נערות בבל, מזמור לאסף, זכור השם מה היה לנו, ואחר כך נוהגים לומר קינה או שניים, על החליף, כיומם ולילה. וכן הקינה השנייה גם כן, הייתי קלה בתוך נווה הפריון, הושלחתי לחוץ, כאן אני באביון, קונה. כתבו אותם אנשים קדושים, רבי חיים הכהן מארם צובה, זה היה תלמידו של רבי חיים ויטל, כתב קינה נוראה על חורבן בית המקדש ועל השכינה שיצאה בגלות. אז עדי שאדם יושב ובוכה, הוא מצטרף עם השכינה, והיא יותר מזה, בזוהר הקדוש כותב שהיא עולה למעלה יחד עם אותו אדם שבוכה ואומר את הקדוש ברוך הוא, תראה איזה בן יש לי, זה הבן שלך. ואז הקדוש ברוך הוא מושיב אותו שם לידו ומברך אותו ושומרים אותו בשמיים, ויש לו מקום גדול בגן עדן אחר כך. אז כמה, תראה איזה מתנות אדם זוכה, מה? בגלל שהוא מצטער וקורא תיקון חצות, מצטער על חורבן בית המקדש. לכן צריך לחזק את המנהג הזה טוב. אני יודע שבהרבה כוללים עושים את זה, אבל צריך לכל אחד מאיתנו, גם אם הוא לבד, גם אם הוא בבית, ולא משנה באיזה שעה, מחצות היום, משעה רבע לאחד עד השקיעה, יש לך זמן. תשבת על הארץ מעט, על איזה שטיח, ותאמר את הסתר כולו כהוגן, בכוונה, ואם יכול להזיל דמעות, אשרה ואשרה חלקו. כי על ידי זה מזרז את הגאולה, מוריד צער מעל עם ישראל. תראה כמה עניים יש בישראל, כמה סובלים, איפה שמענו, הנה תראו איזה גזרות, בדיוק היום. לחם מעלים אותו בכמה וכמה, 30-40%, וזה לא רק הלחם, מים הדלק וכל שאר הדברים, מוצרי היסוד, כולם מקפצים. למה? בשמיים רוצים שנצעק, שנקרא לשם יתברך, שלא נשכח, שאנחנו שכחנו שאנחנו בגלות, חושבים שאנחנו בגאולה, ואין גאולה, זה גשר, לא ראשית ולא סוף ולא התחלה של גאולה. דל מאוד. כך כתב גם בזוהר לך לך דף צדי ב', כותב שם,
שהקדוש ברוך הוא שומר אותו, את זה שעושה תיקון חצות, וגם יש לו חלק מעניין, זו מילה קצת הריגה, לא ראיתי אותה בעוד מקום, חלק, תדיר לעולם הבא. זאת אומרת, יש כאלה שלפעמים כן, לפעמים לא מכניסים אותם, אבל זה שהוא מתאמץ לבכות על חורבן בית המקדש, חלק תדיר לעולם הבא, זה דברי רבי שמעון בר יוחאי. לכן אדם משתדל בזה מאוד מאוד, וגם יש לו הצלחה אחר כך, והוא ממשיך ואומר, נקרא לכם עוד קצת, והוא נקרא בן של השם יתברך, וזוכה שהוא בחיים נכנס לכל הפתחים בגן עדן, ואין מי שימחה בידו ויאמר לו, אתה לא נכנס. אז תארו לכם, אדם יש לו בקשה, רוצה להתפלל, תפילה של העולם, בתנאי, אם הוא בוכה על חורבן בית המקדש שקורא תיקון חצות. יש לנו גם את דברי גדול המקובלים בדורו, לפני 700 שנה, רבנו מאיר בן גבאי, היה בספרד. הוא בעל ספר תולעת יעקב. אתה רואה הרבה, יש בבאר היטב, במגן אברהם, משנה ברורה, מזכירים תולעת יעקב. זה בעל תולעת יעקב, יש לו ספר גדול בשם עבודת הקודש. זה עבודת הקודש קדמון, שם כתב רבי מאיר בן גבאי, תדע ששעת חצות, נקודת חצות, אם זה בלילה, אם זה בימים האלה, ביום, כמו מה שהוא כותב, נקראתי את זה בספר שלו, אומר, נקודת חצות היא גדולה מאוד, שעה גדולה מאוד במעלה, והיא מכרעת ומסלקת כל חוח וקוץ. זאת אומרת, כל עוון שעשה האדם, נברא מקטרג, אתה תבוא תגיד תיקון חצות, אתה מחלה את כולם. הוא מדבר על חצות לילה וגם על הימים האלה, כמו שאמרתי לך, בחצות. ורבי חיים ויטל כתב, תדע, שלא זכה דוד המלך עליו השלום, שקוראים לו דוד מלך ישראל חי וקיים, דברי הגמרא. הגמרא אומרת, רבנו הקדוש היה, בזמנו עוד היה מקדשים את הלבנה על פי הראייה. שלח את רבי חייא, ואמר לו, זיל לעין טאב, מקום בארץ ישראל בצפון ששמו עין טאב, מקום גבוה, ותראה את הירח. ואז גזרו הרומאים שלא יקדשו את הלבנה, ותשלח לי סימנה, ככה הוא אומר לו, סיסמה, דוד מלך ישראל חי וקיים. אז הוא אומר, מה זכה דוד? שהוא גם בעולם הזה שהיה פה וגם בעולם הבא, עכשיו הוא שם, הוא היחיד שנקרא חי וקיים, כיוון שהיה קם בחצות, שכתוב, חצות לילה אקום להודות לך על משפטי צדקך. אז בזמנו היה בית מקדש, לא היה, לא נחרב, היה משכן שילה. אבל עכשיו שאין לנו בית מקדש, יש לנו גם חצות יום. אז לפחות בחצות היום, האדם ישתדל לעשות מה שצריך לעשות. לכן ממשיך ואומר שהאדם הזה זוכה לאיזה מעלות גדולות, וכותב גם כן מזה רבנו, רבנו חיים פלאצ'י זכותו תגן עלינו, כותב במועד לכל חי, תדע מי שאומר תיקון חצות, מחפרים לו את כל עוונותיו. תראו כמה מתנות. דבר שני, זוכה לאריכות ימים. ודבר שלישי, הוא אומר, הוא גם זוכה שבניו יחיו ולא ימות לו שום בן בחייו. כי ידוע, אין צער בעולם כמו הצער הזה, לא עלינו. ולא עוד אלא, אם אין לו בנים, יראה זרע ויאריך ימים. אלה המילים שלו, כפי שהעתקתי אותם מדברם.
ממשיך וכותב, ומזונותיו מצויות לא תדיר. זאת אומרת, לא יחסר לו פרנסה. אתה רואה כמה מעלה שלו גדולה מאוד מאוד. ועוד, השגת החוכמה, חוכמת התורה, וגם השלמת הנפש, הרי כל מה שבאנו לעולם, מי יודע כמה גלגולים עברנו, עשרות של גלגולים כל אחד מאיתנו. צריך לתקן, ועכשיו אנחנו לקראת הסוף, שזה הצרות גוברות. אז אדם רוצה להשלים את נפשו, יקום בחצות ויקרא תיקון חצות, וכן בצהריים, בימים האלה, וזה מתקן את נשמתו. ואחריו אני, אין חכם שלא כתב על זה איזה מעלות. אחריהם כתב גם הרב חסד האלפים, רבי אליעזר פאפו, בכמה מקומות בספריו, הוא כתב כמה ספרים. מה? מה הוא אומר? אמרתי לך, לא היית פה? עכשיו שנת השמיטה. שנת השמיטה, בלילה רק תיקון לאה, ביום תיקון רחל. ביום תיקון רחל עם בחייה. אז זה הסדר. אז חסד האלפים כותב שעל ידי שהוא קורא בתיקון חצות, נשמתו למעלה בשמיים מתעוררת. ואז היא מתחברת עם נשמת רחל אמנו, תשמעו איזה מילים, ורחל מבכה על בניה. ואז כולם יחד, הצדיקים מתעוררים שם 390 רקעים, כמניין שמיים. מתעוררים כולם וצועקים לפני השם יתברך על הגאולה. ועין בוכה ולב שבור. בלשונו של הרב אליעזר פאפו, זכותו תגן עלינו ועל כל ישראל. ואומר ותדע שאדם צריך לחשוב שכאימא שלו כעת, לא עליכם, נמצאת בבית הבור. באיזה בור? נפלה בור בעומק של 50 מטר. ובוכה וחוגרת צעק על הבנים שלה שעבדו. איזה צער זה? אין צער בעולם כמו אמא שמאבדת בנים, מחפשת אותם. אומר, תדע ככה שכינה, לובשת שחורים, ומייללת על בניה. כמה נוסעים מנתב"ג, נוסעים לכל מיני ג'הנם, זה נוסע לאוסטריה, זה נוסע לצ'כיה, זה נוסע לרומניה, שותים טיפשים, מה אוכלים שם, מה, והיא בוכה עליהם. אומר, ואתה קם ומתפלל, אתה פודה אותם מבית השבי, וגם את האמא שלנו, היא השכינה הקדושה. זאת אומרת, כמו שיש לנו אמא ביולוגית, שהיא ילדה אותנו, הנשמות שלנו, כך מסביר רבנו ארי, נשמות שלנו, יש להם אמא, זה אוצר הנשמות, שמשם הנשמות שלנו באו. האמא הזאת היא השכינה הקדושה, והיא בוכה עלינו. היא רואה יהודים, יש חולים, יש בתי האסורים, ושהנה היום נרצח שוטר מסכן, עמד על המשמר, רצח אותו גוי. איזה צער זה לשכינה, מי יודע איזה כפרה עשה בשבילנו. וכן זה הדרך, כל מיני אסונות, כל מיני חולים, כל מיני אנשים שסובלים איסורים ועניים, ואנשים, נשים עגונות. ומחפשים אותם, אז כל זה השכינה בוכה עליהם ומבקשת עליהם רחמים. ואחר כך מביא על זה גם כן ראש כל החכמים, מור רבנו חיים ובן עטר, זכותו תגן עלינו, מה שכתב שם זה קורע את הלב, אני הבאתי רק שורה אחת או שתיים משם. הוא כותב שם, זכורה אני שהייתי ילד, באפז, במרוקו, והייתי יושב ללמוד תורה אצל עיר וקדיש, הוא מתאר אותו באיזה שתיים, שלוש שורות של שבחים, מופת הדור,
גאון ישראל, שהיה יודע את כל התורה בעל פה. מי זה? סבא שלו, רבנו חיים אבן עטר הזקן, אבי אביו זה היה. אומר, והייתי יושב ללמוד אצלו, וכל לילה היה מאיר אותי בחצות. והיה יושב ומספיד ובוכה כמו תינוק בן יומו, כל יום, כל לילה. זה העוצמה לעשות את זה כל לילה מחדש. ואחר כך, שארית הלילה, היה יושב ולומד איתי גמרא. והוא לימד אותו גמרא, ולכן הרב חידה כותב, והוא זכה להכיר את הנכד, רבי חיים בן עטר, בעל אור החיים, והוא אומר, ליבו היה מבעית בתלמוד. אז עכשיו אנחנו יודעים מאיפה היה, זה הוא למד את זה מסבא שלו, שקרוי על שמו. וכאן רואים שמותר, היו קוראים על שמם, לא כמו שיש מרוקאים, היום אומר, לא קוראים אצלנו, מה לא קוראים, אתה יותר מרבנו חיים בן עטר, הוא נקרא על שם הסבא שלו. בחיים, והיה לומד איתו, חיים חיים, חיים עד העולם. והגאון יעבץ, שהוא גדול חכמי אשכנז, כותב, דע שכל המרבה לבכות ולהספיד על חורבן בית המקדש בימים אלה, הרי זה משובח. ככה המעלה שלו גדולה, וכך צריך האדם מזהר. והרב רבי יונתן אייבשיץ, בהערות דבש שלו, כותב, תדע שהתכלית היא לעשות של השלמות, שלמות האנושי, זה לבכות על ירושלים. ובפרט גם בתפילת העמידה, לא מתפללים, מן עוד מעט תפלל ערבית, ואתה אומר, תשכון בתוך ירושלים עירך כאשר דיברת. אומר, לחלה נהרי דמעה, תזיל. כי אם אין לנו ירושלים, למה לנו חיים? כך אומר רבי יונתן אייבשיץ. הוא כתב את זה לפני 200 שנה. אז שיקום עכשיו בשמיים ויצעק, ירושלים חרבה. באו גויים בנחלתך, תימאו את היכל קודשך. שבאו עוד אלה עם הרשעים, עם מצעדי הגאווה שלהם, והתינופת שלהם, ימח שמם וזכרם מן העולם. ובא אחריהם בעל ספר הברית עליו השלום, רבי פנחס, הוא היה בדורו של הגאון מווילנה. הוא כותב, תדע, מי שקורא תיקון חצות, הקדוש ברוך הוא איתו שואג כארי באותה שעה, וזוכר אותו ורושם אותו בספר הזיכרונות. ובא הרב רוחות צדיקים כותב, שזה זוכה שהתורה היא מגנה עליו תמיד ולא משתכח מה שהוא עושה כל המעשים הטובים. אומר ותדע, התורה השתרשה והיראים נמשכו, וכמה יזכור איך התורה השתכחה בעוונותינו הרבים, כמה קושיות יש לנו, כמה מפרשים שנאבדו לנו, שאין לנו אותם. ויראת שמיים, הוא מדבר אז, לפני 700 שנה, שהיראת שמיים ירדה. מה נגיד היום? מה נגיד היום? אז הוא אומר, על זה צריך לבכות, שאין יראת שמיים, ומיעוט חסידות. ועוד שעם השם נרמסים. לא שאנחנו רואים, הממשלה הזאת, המרשעת, עדיין היא גוססת, אבל יש להם חיים לאחר מוות. עדיין הם רוצים להרוס כל חלקה טובה, מה ששייך לתורה הקדושה. אז זה הזמן לצעוק, זה הזמן לבכות, זה הזמן לבקש. אז גם בתפילה, אני כעת חידש לנו רבינו יונתן אייבשיץ, שגם בתשכום תחושה מערכה, שלוש פעמים ביום, שמה, פחות בימים האלה, יזכור את זה האדם, והתחנן לפני אבינו שבשמיים, שיגאל אותנו. כותב מהר"ם אלשיך, נלך אחורה למעלה. הוא היה בזמן רבנו הארי, יותר מבוגר ממנו. הוא היה חברו של מרן רבי יוסף קארו. מהר"ם אלשיך, רבנו משה אלשיך עליו השלום. היה גאון גדול בתורה. הוא כותב, יש פה שלושה דברים שצריך לחשוב עליהם.
אחד על עם ישראל שיצאו לגלות. ישראל נמצאים בגלות, כל שכן עכשיו, אמרתי לכם, הולכים לטייל, הולכים יולי-אוגוסט, והוא מחפש, כן בריכה, לא בריכה, הבנים, הבנות, אז הוא הולך בימים האלה, מהבת הראשון, ברוך הבא. אחר כך, אחר כך הוא אומר גם על בית המקדש שנשרף. אז הוא אומר, דבר אחד על ישראל שיצאו לגלות. דבר שני על בית המקדש שעליו הלהבות. דבר שלישי על כבודו של השם יתברך שמחולל אצל כולם. מי מזכיר אותו בכלל? מי זוכר שיש תורה? מי מזכיר שם שמיים? אף אחד. כל אלה, השליטים, השרים למיניהם, קחו כפרה עליכם. ואומר עליו השלום, עליו השלום, איי איי איי, המהר"ל מפראג, יש לו ספר גור אריה, יש לו יותר מ-15 ספרים. אחד מהם, גור אריה, כתב שם, דע, שיוסף הצדיק שפגש את בנימין, כתוב היפול על צוברי בנימין אחיו, ובנימין בכה על צובריו. על מה בכה יוסף? אומר יוסף ראה ברוח הקודש שממנו יצאו מלכי בית אפרים שהם היו בשומרון, והם הם שעשו עגלים כמו ירבעם בן נבט וכל מה שהיה איתם עוד, יהוא בן נמשי, הרגו אחד את השני והיו עובדים עבודה זרה. בסוף הקדוש ברוך הוא הגלה אותם, הם עשרת השבטים הראשונים שגלו. 140 שנה לפני החורבן גלו ועקבותיהם נעלמו עד היום. אומר יוסף הצדיק ראה את זה ברוח הקודש, וזה הזרע שלו, והמלך שיעמוד זה ממנו. אז הוא היה מלך יוסף, לכן בכה. הוא אומר, כאפרים ראש השבטים. הוא אומר, מכאן נלמד האדם שאנחנו צריכים גם לבכות על חורבן בית המקדש. וכן גם כן, אומר, יזהר האדם שיזכור איך הקדוש ברוך הוא יפייס אותנו לעתיד לבוא, בזכות זה שאנחנו נתקרב לתורה, נתקרב לעבודת השם ונשוב בתשובה, ואפילו הרהורי תשובה שיש לנו בלב, אומר גם זה טוב. אומר ולכן יזדע האדם שהדמעות האלה שמוריד יש בהם הרבה כפרה, ובראשית חוכמה מעריך בזה הרבה. ואומר בשם הזוהר שכשאדם בוכה בתפילה, ואפילו בוכה על הצרות שלו, יקרא את הדמעות ויעביר על מצחו כדי למחוק את העבירות, שנאמר ותהי עוונותם על עצמותם. עכשיו בשעה שהוא בוכה מוחק את העוונות שעשה ומוחלים לו בשמיים. אז תראה כמה המעלה של זה גדולה מאוד. מביא את הגמרא במסכת עבודה זרה, גמרא במסכת עבודה זרה כותבת שם בדף י"ז שהיה מעשה עם אחד שהיה אלעזר בן דורדיה, והאיש הזה היה הולך לעשות עבירות בכל מיני מקומות, והיה נוסע מעיר לעיר ומכפר לכפר מחפש איפה אפשר לעשות עוד עבירה, והיה לו הרבה כסף. הגיע פעם לאיזה מקום בקרחי הים, והיה מה שהיה, ואמרה לו המרשעת גויה שאותו לא יקרה את זה, נבהל. יצא החוצה ועמד בין שני הרים, כך אומרת הגמרא, ואמר הרים וגבעות תבקשו עליי רחמים. אמרו לו, עד שנבקש עליך
לבקש עלינו, כי הערים ימושו והגבעות תמותנה וחסדים מאיתך לא ימוש. אמר שמיים והארץ, צריכים להסתכל על השמיים, תבקשו עליי רחמים שיקבלו אותי בתשובה. נכנס בו פתאום יצר הטוב, תעורר לשוב בתשובה. אמרו לו, שנבקש עליך, נבקש על עצמנו, כי שמיים כעשן יבלחו והארץ כבקת תבלה. הכוונה, אחרי שיבוא משיח, הארץ הזאת יתבלה והשמיים יבלו. יהיה הכל רוחני, יהיה הכל חדש, שיפוצים. לא עושים כעת פינוי בינוי, בונים מגדלים. עיריית ירושלים וזה, אבל הקדוש ברוך הוא יבוא, את הכל מוחק ובונה לנו איזה ירושלים חדשה, איזה יופי, איזה פאר, יפה נוף, מסוס תבל. אז היה מבקש. אחרי זה ביקש, אמרו לו, עד שאנחנו מבקשים עליך, נבקש על עצמנו. פנה לשמש ולירח, אמר חמה ולבנה, תבקשו עליי רחמים. אמרו לו, עד שנבקש עליך, נבקש על עצמנו. כי חפרה לבנה, ובו שעה חמה, כמלאך אדוני צבאות בירושלים, ונגד זקניו כבוד. אז שמע ככה, אחר ביקש, כוכבים ומזלות, תבקשו עליי רחמים. אמרו לו, עד שבקש עליך, נבקש על עצמנו, שנאמר, ונמקו כל צבא השמיים. אין, העתיד לא יהיה הכוכבים האלה. שמע כך, שם ראשו בין ברכיו, ובכה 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 ובכה, עד שיצאה נשמתו. אותה שעה יצאה בת קול ואמרה לו, רבי אלעזר בן דורדיא מזומן לחיי העולם הבא. שמע את זה, יצאה בת קול. שמע רבנו הקדוש ובכה ואמר, יש קונה עולמו בשעה אחת ולא דיים לרשעים ששווים בתשובה שהקדוש ברוך הוא מזכיר את שמם, אלא קורא אותם רבי. אז המפרשים ראיתי שם, עמדו על זה, מה זה מזכיר את שמם, לא מזכיר. אז גם המאירי בעיקר, הוא היה לפני 700 שנה, כותב חידוש מעניין מאוד, שמי שעושה עבודות, הקדוש ברוך הוא לא מזכיר את שמו. זאת אומרת, תראה, אחר, אלישע אחר, בגמרא כתוב, אחר, אחרים אומרים. אז לא מזכיר הקדוש ברוך הוא את שמו. אומר, ומאיפה תדע? טוב, פלא פלאים זה. אדם הראשון חסיד מעץ הדעת, אומר, אחרי שאכל, לא הזכיר את המילה אדם. תחפש, תראה, בכל התורה, מי? אחרי זה, אפילו על פטירתו, לא נזכר בשם אדם. לא הזכיר אותו הקדוש ברוך הוא. מתי הזכיר אותו? אומר רק בחומש ויקרא, ויקרא אל משה, ודבר אדוני אליו מאוהל מועד לאמור, פסוק ב', אדם, כי יקריב מכם קורבן לאדוני, מן הכבשים ומן הצום, מן הכבשים ומן העזים תיקחו. אז פעם ראשונה שהזכיר אדם, שהתקרב, הוא ראה שהאדם הראשון שב בתשובה, והתקרב לקדוש ברוך הוא ורוצה והקריב קורבן, אז הזכיר אותו אדם כי הקריב קורבן. אומר לכן, ידע האדם, שאין, אף פעם לא נעלים דלתי התשובה בפניו. אז זה הכל תלוי בנו, נעשה תשובה, אז יזכיר אותנו ויזכור אותנו ויחזיר אותנו במהרה לירושלים עיר הקודש. אומר לכן, הרב נחלת יעקב כותב, כותב, תראה כמה צריך האדם להשתדל לעשות רצון השם. העיקר, הוא אומר, יבכה מאהבת השם, להתחיל לאהוב את הקדוש ברוך הוא. הוא אומר, רוב אהבת השם, אז יגיע לאן שיגיע. הוא אומר, ומה העניין באהבת השם שזה ככה? הוא אומר, אני שמעתי פעם חסיד אחד אמר, גם אם יגידו לי
שאם תעשה עבירה תיכנס לגן עדן, כמו שיש משוגעים היום, ככה אומרים, לא? ויגידו לך שאם תעשה מצווה תלך לגיהנם, אני אעשה מצווה ולא עבירה. זאת אומרת, אני רוצה לשמוע בכל השם, ואפילו שאני אקבל על זה עונש, מוכן. אז לא עושה בשביל שכר, לא עושה בשביל חלק לעולם הבא, אלא עושה בשביל לעשות רצון אבינו שבשמיים. אז אם בעזרת השם נשתדל בזה, נעשה את רצון אבינו שבשמיים, ונזכור, לא לשכוח, הימים האלה עד שיבוא משיח, בחצות היום, מרבע לאחת, יגיד האדם תיקון חצות, ולא משנה, כל העדות, הנה חכמי אשכנז כולם כתבו שהיו נהגים לעשות, ואז הקדוש ברוך הוא יקבל תפילותינו ברצון, והתענית שישראל מתענים היום, תעלה לפניו כריח הקטורת, בפרט כעת לקראת סוף היום, זה עושה רושם גדול בשמיים, והתמלא עלינו ברחמים, ויהפוך לנו את הימים האלה לששון ושמחה, וישועה ונחמה, וימלא משאלות לבכם לטובה ולברכה, והאמת והשלום אהב.